היי, זה לא דורי, זאת בר. כן, אז ספיקר, בר, ספיקר. ספיקר. חכה שנייה. לא, מה? תראה, תראו אותה מסמיקה. סורי, אני פשוט אצל דורי ויש פה מלא אנשים, אז הלכתי רגע הצידה. איזה טלפון מפתיע. לא כזה מפתיע. התקשרת וגם התקשרת מהטלפון של דורי. אין לי את המספר שלך. זה חמור מאוד, אנחנו חייבים לתקן את זה. שומע שנייה, האמת שהתקשרתי לבקש ממך משהו. לצאת איתך? לא בטוח, תניה לחשוב על זה. יש מצב. טוב, תהיה רצילי שנייה. אז יש לי משהו שאני צריכה לבקש ממך, ואני יודעת שזאת בקשה ממש ממש גדולה ולא כך נעים לי, אבל... כמה התנצלויות, תגידי מה צריכה. יש את הבחור ההוא שנפל בבית נחמה? אוקיי. אז עדיין לא מצאו את מי שדחף אותו משם. בטח שמצאו, עצרו מישהו. לא. עצרו איזה מישהו, אבל זה לא הוא שעשה את זה. מאיפה את יודעת? כי הוא חבר ממש ממש טוב שלנו. והוא לא עשה את זה. בר, זה שהוא חבר שלכם, זה לא אומר שהוא לא עשה את זה. לא, אני אומרת לך שהוא לא עשה את זה. אנחנו נוכיח את זה גם. אוקיי, בהצלחה עם זה, רק אל תעשו דברים לחוקים. שלא תסתפחו גם אתם. לא, ברור שלא, מה פתאום. אז מה רצית לבקש ממני? לא היה אף עד ראייה למה שקרה. כאילו לא שכנים ולא היה אף אחד בבית נחמה, ממש כלום. אבל מצד שני מישהו התקשר להזמין אמבולנס. מה שאומר שכנראה שכן היה שם מישהו, לפחות בחלק מהזמן. הגיוני. אמרת לי שאתה מתנדב במד"א. לא, סורי, אם את מבקשת ממני... להתחיל לחטט במוקד של מד"א, אז... לא התכוונתי לחטט, כאילו... לא יודעת, אולי לשאול איזה מישהו, או שאולי גם השיחות האלה הן בכלל... לא סודיות, אני לא יודעת. תקשיבי, בר, את מעמידה אותי במצב מה זה לא נעים. אני מצד אחד מת לעזור לך, ואת יודעת את זה. מצד שני, אני לא עושה דברים כאלה. אני מצטער, זה מבאס אותי, אבל אני אומר לך לא. לא, ברור, אני מבינה... אני מבינה אותך. לא התכוונתי להעמיד אותך גם במקום הזה, סורי. טוב, בסדר, אז לא משנה. תודה בכל זאת. ביי. ביי. צריך למצוא דרך אחרת להגיע להקלטות. הוא לא יעזור. באמת? בואו נתמקד באיתי.